תדום רבי שמואל. תפר לך. זה לך. עכשיו שבוע. כן. איזה פרשה? כן. אשכנזים מסירים פלובה, ואשכנזים לא מסירים. מה אשכנזים מסירים? פלובה, ואשכנזים לא מסירים. מה זה? יש לך תשובה? לא. אני פה אמר לך שאלה שהיה לי תשובה, תגיד. עכשיו, חזיר, אחת המצוות היקרות שיש בתורה לא תעשו עוול במשפט לא תישא פני דל ולא תהדר פני גדול בצדק תשפוט עמיתך ומה פירוש המילים? מה הקדוש ברוך הוא מבקש במצווה הזאת? בצדק תשפוט עמיתך הקדוש ברוך הוא מבקש, אני יודע שזה קשה, אבל תשפוט את החברים שלך בצדק. בדיוק. תשפוט את החברים שלך בצדק, תשפוט את אשתך בצדק. האישה תשפטי את אמא שלך, תשפטי אותה בצדק. הקדוש ברוך הוא מבקש במצווה הזאת, אני מבקש ממך את כולם תשתדל, את כל מי שאתה מכיר, כל מי שסובב אותך, את כולם תמיד תשתדל להצדיק. בדיוק, וחז"ל למדו את אחת ההלכות הכי יפות שיש מהפסוק הזה, אחת ההלכות הכי יפות שיש ביהדות. ודן את כל האדם, לקו זכות. באמת אני אומר לכם, זה אחד השיעורים הקשים. אני באמת אומר לכם. קשה להגיד, לא נורא, לא נורא, ישפכו את דמו. זה טעות. ברוך אתה אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן וחלמו. יופי. באמת זה אחד השיעורים הקשים. קשה לי לעמוד פה על הדוכן ולהגיד לבן אדם שיש לו על החבר שלו בלב, חבר שלו צער אותו. קשה לי להגיד לו תדון אותו לקו זכות, באמת קשה לי. תבין אותו, קשה לי. קשה לי לגשת לאימא שנפגעה מהבת שלה ולהגיד לגברת, סלחי לבת שלך, תביני אותה, תביני במקום שהיא עומדת. זה קשה. זה לא קל לעמוד לבן אדם ולהגיד לו בוא תבין את האחרים. באמת הרב שטיינמן עליו השלום, הוא כבר שאלו אותו, והוא אמר אחת המצוות הקשות שהוא מכיר בעולם, זו מצווה לדון לקו זכות. זה קשה. קשה. שנייה שמואל, אני איתך, שמואל, אני איתך. טוב. נכון, נכון, נכון. אבל עם כל הקושי, אני רוצה להגיד לכם משהו, תקשיבו לי, אהובים שלי. עם כל הקושי, אנחנו... יהודי, כל אדם חייב לדעת שאם הוא יחיה בצורה הזאת, כל החיים שלו הוא יישא את כל המחשבות השליליות על הלב שלו, על אנשים, על אחרים. אם הוא לא ינסה לעולם להבין את הצד השני, הוא לא ינסה להבין את החבר, אף פעם הוא לא ינסה להיכנס לנעליים של אשתו שתי דקות. למה היא בזבזה את הכסף הזה? או למה היא ככה משגעת אותו בטלפונים? הוא לא ינסה להבין לעולם? תדע לך, אם אתה תחשוב תמיד שאתה צדוק ולא אשתך, בסוף, אני אומר לכם, זה כן, לא יודע מה אחר כך, בסוף הוא יהיה הסובל הגדול ביותר שיש בחיים. הסובל הגדול ביותר שיש בעולם, זה אדם שחושב שרק הוא צודק. והוא נושא את כל המחשבות השליליות כאן בלב שלו. במצווה הזאת אומר הקדוש ברוך הוא, תקשיב, בצדק תשפוט עמיתך. אני מבקש ממך, תצדיק לי את הילדים שלי. אני מבקש לך דבר אחד, תצדיק לי את הילדים שלי
בשבילי, כמובן, בשביל הילד הזה, בשביל אשתך, בשביל אמא שלך, בשביל אחותך, ואחרון אחרון חביב, בשבילך, בשבילך. אני אומר לכם, קודם כל זה רק ההסתכלות, הסתכלות על העולם. הסתכל עכשיו, אני הולך ברחוב, אני רואה יהודי, על כל יהודי ויהודי שאתה לא מכיר. אני שואל באמת, איך אני רואה יהודים? אתה עכשיו הולך ברחוב, איך אתה רואה יהודים? אתה רואה יהודי, אתה רואה משהו טוב? אני עכשיו ראיתי יהודי, לא משנה איזה. אתה רואה אותו, אתה רואה אותו טוב, או אתה רואה אנשים יפים? או שכל אדם שני שעובר ברחוב יש לך סטיגמה עליו, אני מדבר גם על עצמי. זה גרוש, זה אשכנזי, זה בוכרי, אל תתעסק עם הבוכרים, זה מרוקאי, עזוב אותך. זה אנטיפט. זו בעיה. אני אומר לך, אם אלו הרגשות שלנו, אם אלו הרגשות שלך כלפי האחים שלך, יהיה לך קשה, יהיה קשה מאוד לקבל אותך בשמיים. אם אלו הרגשות לאנשים בחוץ, לא משנה מי. אם אנחנו לא נראה את המילה הזאת יהודי בתור דבר טוב, יהיה קשה מאוד לקבל אותנו בשמיים, חד משמעי. לפני הכל, רבי שמעון, אני אומר לך, לפני הכל, לפני כל השעורים פה והאיכל והאנשים, לפני הכל, זה לאהוב את המילה יהודי כמו שהוא. באשר הוא שמה, איך שהוא תאהב אותו. לראות את כולם בטוב, אנחנו לא הצדיקים כמו רבי לוי יצחק ברדיצ'וב, נכון? אבל צריך לאהוב יהודים. אחד שיום אחד גם אתה תאהב אסיר, אתה תבין אסיר שיושב את האסורים, אתה תבין אותו. אתה יודע, האדמור מבל, עליו השלום, לא זה, האדמור הקודם, הסבא. שהוא עלה לארץ, הוא עלה בשנת תפשין דלית זה היה. הוא היה פה בארץ כמעט 13 שנה, האדמור מבלז. הוא נפטר בשנת תפשין י' ז'. האדמור מבלז היה ענק שבענקים. תמיד חכם משכמו ומעלה. אבל אני חושב שהעולה על כולם זה היה אהבת ישראל שלו. הוא היה לו קרוב משפחה, היה גר ב... היה רב מושב ליד כפר בחיפה. באיזה רב מושב שם, הוא היה בכל ימים נוראים, הרב הזה, הקרוב משפחה שלו היה בא לירושלים כאן לעשות איתו את הימים נוראים. הוא היה מקבל אותו בידיים פתוחות, בזרועות פתוחות. תשמע רבי שמעון, יתרו תשמע, אחד מהשנים הגיע הקרוב משפחה אצלו, ושואל אותו אדמור מבלז, נו איך אצלכם בארץ? איך אצלך בכפר? אז הוא אומר לו, הרב תאמין לי, אם היהודים היו טובים כמו אצלי בכפר, לא היה בעיות בעולם, תאמין לי. חבל שכל היהודים בעולם לא כמו אצלי בכפר. באותו רגע הרב שמע את זה, וקצת גנאי על יהודים. 17 אנשים יש לך במושב אתה. רק הם יפים. באותו רגע הוא שינה את הפנים שלו, זה היה ערב ראש השנה, עשה לו פנים. הוא לא הבין, הוא מסתכל, רואה קצת את הפנים של הרב, לא כתמו ג'ישו. למה הרב עושה לי ככה? תחיל לחשוב, למה? הכל היה בסדר. אומר, כנראה זה המשפט הזה שאני אמרתי, הוא היה ידוע מאוד באהבת ישראל שלו, אדמור מבלז, עד שהוא שהיה רואה מכונית, אצלהם בקריה לא רואים את זה הוא כך, אבל שהוא היה רואה מכונית נוסעת בשבת, הוא היה אומר, מזל טוב, זה הולדת, או שיש לו משלח לרפואה שלמה. אל תגיד לי שהוא בחיל שבת, אני לא רוצה לשמוע אפילו. הוא היה כזה, אתה לא תגיד לי שיש מכונית מחללת שבת, אל תגיד לי, לא רוצה לשמוע את שמחה, והיא יולדת או חולה, די. שלום צדיק. שתבינו, ערב יום הכיפורים, ערב יום הכיפורים, הוא היה לובש, תשמע מה זה, איזה אדם זה? היה לובש את הקוויטל שלו, את הקיטל שלו, והיה עולה לעזרת נשים, מוסר שיעור לנשים ערב יום הכיפורים, זו הייתה שעת הרצון. הוא היה מסיים את השיעור לנשים, יורד מוסר שיעור לגברים, עוד מעט מקבלים את יום הכיפורים. מסיים את השיעור הזה, זו הייתה שעת רצון בשמיים, והוא מגישים לו אחרי שתי השיעורים, עם הקיטל שלו, הוא היה לבוש תלית, מגישים לו את כל הקוויטלך. שמואל, אתה יודע מה זה קוויטלך? קוויטלך זה כל הפתקים של אנשים, הצרות הכי קשות, מגישים לו בשעה הזאת. והוא היה מבקש, אתה יודע, בשנה האחרונה של החיים שלו, זה היה שנת תפשין י' זין, הגישו לו תקווית לך, באו 18 נשים מחוץ לארץ, לעשות איתו ערב יום הכיפורים, 18 נשים לא נפקדו. הגישו לו תקווית לך בבחיות, הוא נפטר אותה שנה, כל ה-18 נעשו אמהות באותה שנה. אתה מבין? זה האדמור מבלז. והוא, הקרוב שלו, ראה ככה ש...
כנראה הוא נגע באבא, נגע ברגש של הרב, אתה ככה מדבר על יהודים. הוא הלך אצלו. בערב יום הכיפורים, ושאל אותו הרב, הסתכל על הרב ואמר לו, נו, יש לך משהו להגיד לי? אמר לו, כן הרב, יש לי משהו להגיד לך. מה יש לך להגיד לי? אמר לו, הרב, אני מחיפה היום להגיע לכאן ירושלים, ערב יום הכיפורים. אני עמדתי בבוקר לעצור מוניות. בזמנה, לפני, תחשוב, לפני 80 שנה, זה היה 6 שעות נסיעה. והוא אומר לו, עצרתי מונית ראשונה, נהג בלי כיפה. אני אומר לו, אתה יכול לקחתי לירושלים? אתן לך 700, 800 שקל. אמר לו, תראה, היום ערב יום הכיפורים, אני צם, אני, אולי אני אתקע בדרך. לא, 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 אני אתן לך 1,000 שקל. טוב, לא, זו בעיה שלך. עוד מונית עוצרת, אתה יכול לקחתי לירושלים, אתן לך, תבינו, תקלין. אמר לו, תראה, האמת, היום אני צם. אני צם, תכה 1,000 שקל, אלא 1,000 שקל, אני אם אני אתקע בדרך, אני עצום. אומר לו, כבוד הרב, אני עוצר 20 מוניות, אף אחד לא לוקח אותי. בסוף, איך הגעתי לכאן, עצר איזה מישהו שהיה בדרך לירושלים, לקח אותי על הדרך. הרב, תראה איזה עם יש לה, איזה עם בחר השם יתברך, אף אחד לא רוצה. 1,000 שקל, לסיעה זה עשה לו את היומית שלו, את השבועית שלו. לא רוצה. הרב ככה שמע את זה, אבל לא עכשיו עשית לי טוב, זה מילים. אלו מילים, ככה מדברים. אמר לו, בוא הנה. קח את הידיים שלו, אמר לו, עכשיו אתה תכתב לחיים טובים ושלום. עכשיו הרב הצדיק אותו. עכשיו זה יפה. ואני אומר, אתה יודע שאני קראתי את המעשה סדמה, אני שאלתי את עצמי. אני שאלתי את עצמי אם הרב גם היה מקבל אותנו. אותנו הרב היה מקבל? אני שואל על עצמי, באמת, אותי, אני חשבתי על עצמי. הרב רוצה כל כך יופי על היהודים, אותי היה מקבל? אני מפחד שהוא לא מקבל אותי. אני אומר לכם, אהובים שלי, ריבונו של העולם, רק לבקש ממנו, תן לנו לב. תן לנו לב להבין יהודי איפשהו בעולם. זה מה שאנחנו רוצים. תן לי לב, ריבונו של העולם, להבין את כולם, זה מה שאני רוצה. אנא, ריבונו של העולם, רק שיהיה לנו לב לאחרים. תן לי להבין אותו. תן לי קודם כל להבין את אשתי. כך הרבה פעמים היא אומרת דברים, ואנחנו אומרים, היא לא צודקת. אוף, די כבר. בוא שתי דקות תשב בצד שלה. את אחותך אתה לא מבין. את אחותך אתה לא מבין. פעמים את אמא שלך אתה לא מבין. היא לא יכלה לעזור לי עכשיו? בן איש חי בבוקר, יש לו נוסח, הוא תיקן נוסח, אדם שקורא את הנוסח הזה בבוקר, ריבונו של עולם. אם יהיה לי חס ושלום מחשבות רעות על אחרים, תבטל אותם. ריבונו של עולם, יהיה לי מחשבות שלי להיות חליסי יהודי. ריבונו של עולם, תמחק את המחשבות האלה, כי אני יודע, אני מצער אותך. אני לא רוצה להיות הבן הנחס שלך. בן שאת כולם רואה בתעמיד בעין אחרת, לא רוצה. ריבונו של עולם, חשבתי מחשבה רעה על איזה יהודי, תבטל אותה. למה? כי אנחנו כל היום שופטים אנשים ואנחנו לא צודקים. אנחנו שופטים לא נכון. שופטים כל כך הרבה אנשים לחובה, אתה לא, אולי אתה טועה פעם. איך החזון איש אמר עליו השלום? הוא אמר, אתה כל הזמן יודע להצדיק את עצמך. איך אתה יודע? למה אתה חותך אתה לא יודע להצדיק? אנחנו כל היום שופטים אנשים. אבל אולי פעם אחת אנחנו טועים. אף פעם אנחנו לא טועים. תשמע, איתרו, אני היה לי לפני חודשיים, היה לי שלום בית, אני בדרך כלל לא עושה שלום בית, אבל זה היה מישהו קרוב, עשיתי לו שלום בית. נכנסתי אצלם לבית, ישבתי, אני אומר לגברת, כן גברת, מה יש לך להגיד עליו? זה? היא אמרה לי, זה בעל רע. זה? והוא אצלכם, עוד לומד בערבים, זה רע. ויש לך משהו טוב להגיד עליו, אני שואל אותה? אין שום דבר טוב בבן אדם הזה. הייתי אומר לביאי, כן, אמרתי לה, חכה. אני שונאת אותו, הוא לא בכלל בעל. טוב, אני מבין אותה, פרקה. 5 דקות, 10 דקות, אמרה את כל הכיתונות שלה הוציאה.
אני יכול להישבע עליך, חצי שעה אני קצת מדבר, מסביר, אומר, שואל וזה, אחרי חצי שעה. אני חושב שהיא הבינה שיש לה בעל מלאך. מה תראה, תגידי, אני רוצה לשאול אותך, 1, 2, 3, 4, הוא עושה. יש מי שעושה את זה, את יודעת? אתה רוצה לספר לך מה קורה בבתים? הוא יוצא, בא בשעות כאלה מאוחרות, לאן הוא הלך? הוא הלך להביא כסף. את לא רוצה שיהיה לך כסף? הוא מזע מסכן, אפילו לא מתקלח, בא נרדם בעל הכיסא. חצי שעה, היא פתאום הבינה, אתה יודע מה קרה? זה פעם ראשונה אחרי 4 שנים, שהיא נכנסת לנעליים שלו. היא פשוט טעתה בשיפוט. היא אף פעם לא ניסתה להבין מה עובר אצלו אצל המסכן הזה. אתה יודע כמה אנחנו טועים, אתה לא מאמין. סיפר לי מישהו, הגיע לסופר, בוא תשמע, הטעויות שלנו יום יום, שעה שעה, אנחנו רק טועים. ולמה אחרים צריכים לשלם על הטעויות בשיפוט שלנו? נכנס לסופר, תשמע טוב סיפור, נכנס לסופר, אמר לו הקופאי 51 שקל. 51, בבקשה, נתן לו שטר של 200, תן לי עודף, חזיר לו 49. אמר לו, הבאתי לך 200. אמר לו, לא, הבאת לי 100. אני הבאתי לך 200, תן לי בבקשה את 100 הנותרים. אמר לו, מחילה שאני אומר לך, אני מצטער, אתה הבאת לי 100 שקל, אני רואה, אני שם לב. תחילים להתווכח, זה רק שמה, אתה מכיר את הרגע הזה שמישהו אומר לך, הבאת 100 ולא 200? מרגיש מה מרגישים, שמואל? הלב נופל למטה. אמר לו, רגע, רגע, אדוני, עוד שנייה, אני מרים אותך עם הכיסא למנהל שלך. אתה הבנת אותי? עכשיו 100 שקל, תחיל לצעוק. קופה ראשית, הביא את זה, תביא לי לפה, תביא לשם, את כל המנהלים הביא לשם, זה גנב, זהו. המנהל אומר לו, תגיד, נתן לך 200 שקל? אומר לו, אני אומר לך, באמת, אני 100 שקל, אני ראיתי. מה, יצעק עליי, יצעק עליי, אני אומר את האמת. וזה צועק, וכל הסופר מסביב, שם, כולם מתקהלים. תקשיב, אדוני המנהל, אני רוצה מצלמות עכשיו. אני רוצה לראות איך אתה זורק את הקופאי הזה פה מהסופר, לא רוצה לראות אותו. תקשיב טוב, הם עולים לחדר למעלה, אומר לו, בוא, מצלמות, קדימה, עולה למעלה. אומר, אני רואה את עצמי המצלמה, מכניס את היד לכיס, מוציא שטר של 100. אומר, אתה לא יודע איזה בושות. אני לא יודע מה להגיד, המנהל מסתכל עליי, אומר לי, נו, מסתכל מה עשית. אני לא ידעתי מה להגיד, אומר, אמרתי לו, לקופאי, אני מה זה מבקש סליחה, אני לא יודע מה להגיד, איך יכול להיות, והוא מכניס את היד לכיס, תראות, אולי המצלמה משקרת. בסוף אומר לו, אני מבקש ממך מחילה. אומר לו, תראה, מחילה, לא מחילה, תעשה לי טובה, רק תלך מפה, לא רוצה לראות, לך, לך, לך. עשית, לך. אומר לי, אתה מאמין לי, אני יותר לא נכנס לסופר הזה, אני מתבייש, לא יכול לעשות קניות. והוא היה בטוח שהוא צודק. חבל שאין לנו מצלמות ברחוב כל יום להראות כמה אנחנו טועים. כמה אנחנו מפספסים ונותנים לאחרים לשלם על הטעויות שלנו. יופי, זה טוב. אתה כל יום אומר, טעינו וטעתנו. טעינו וטעתנו, שמואל, שתי נקודות יש לך על זה עכשיו. שמואל זה היה במקום. מעניין אם ככה היינו שופטים את עצמנו, באמת אני שואל. ככה היינו שופטים את עצמנו? אז למה אתה לא מלמד זכות ככה על אחותך? למה? אל תדון את חברך. עד שתגיע למקומות, אתה יודע מה זה מקומות? אתה לא יכול לדעת את אשתך ולהקפיד עליה ולכעוס עד שאתה לא תהיה במקום שלה. בוא שתי דקות תלבש סינר, תהיה עם ילדים ובוא נראה אם לא היית עושה מהטלפון לאשתך, איפה את? איפה את? פעם אחת כי הולכת לאירוע 4 טלפונים, איפה את? אל תדון את חברך לעולם עד שתגיע למקומו. אנחנו אף פעם לא יודעים לדון את האחרים כמו שאנחנו דנים את עצמנו. לא יודעים. יש איזה בחור, הוא עושה, זה מלאך השם צבקות. הוא כל יום שישי הולך פה לאחד הבתי חולים. מחלק אוכל לחולים. לא אוכל רגיל, לא שוקו ולחמניה, לא שאני מזלזל, זה גם משהו גדול, כן?
אבל ליל שבת יהיה להם אוכל כמו שצריך. לא משהו ככה צ'לה בלה. זה דג כמו שהם אוכלים בבית, ויין כמו שהם שותים בבית, וצלחות כמו שהם אוכלים בבית, וזה יהיה חם כמו שהם אוכלים בבית, והחלות כמו שהם אוכלים בבית, וסלטים של בית כמו שהם אוכלים בבית, טעים. הכל יהיה להם. הוא לא יכול את כל הבתי חולים לה, אבל המחלקה שהוא לקח על עצמו, האנשים האלה ליל שבת לא יסבלו. מספיק הם סובלים, הוא אומר, את זה אני לא אתן להם לסבול. וכפיים, כמו שכפיים לאיש הזה, שהוא איש רב המעלה, באמת, אני לא יודע איפה הקומה שלו בשמיים. צריך להגיד כל הכבוד לאשתו. האיש הזה חמישי, שישי, לא בבית, רק מחלק, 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 מחלק. היא רוצה איזה עזרה יום שישי, אין. אין בעל. ותשמע מה הוא מספר, הוא מספר שיום שישי, התקשרת אליי איזה חברה, לאשתו. ומספרת לה קצת שכך וכך וכך. אז אשתו של אותו אחד מספרת, יש לי בדיוק כמה סידורים, אני צריכה לנתק. אומרת לה, רגע, מה את צריכה לנתק? אז מה בא? תגידי לבעלך שיעזור לך. אומרת לו, בעלי, יום שישי לא יכול לעזור לי. הוא עושה חסד עם חולים וכו', הוא לא. אמרה לה, מה זאת אומרת שהוא לא יכול לעזור לך? הוא את האחרים יעזור להם לך, הוא לא יעזור? איזה בושה זה. אני מצטערת שאני אומרת, אבל הרב של בעלי נותן לו שתי סתירות עכשיו. צריך לשאול שאלת רב על דבר כזה, ואני חושבת שזה לא יפה ולא אכפת לו מאשתו, ויאללה. היא אמרה לה, לא, זה חסד, אבל אתה יודע, האישה, זה מחלחל לה. זה חלחל. היא אחרי 5 דקות התקשרת אליו, איפה אתה? אמר לה, ברוך השם, אני מחלק. אמר לו, שום ברוך השם, בוא תעזור לי, אני לא יכולה פה. הוא לא הבין מה קרה, אף פעם בחיים לא אמרה לו את זה. תבוא הנה. הוא ראה שזה קצת, אמר לה, תראי, יש פה משפחות עכשיו, אני לא... אמרה לו, אתה כולם לפניי? היא גם היא למדה, אתה רואה? כולם לפניי, תבוא מיד. הוא ראה שזה ככה, שלום בית, סגר את הכל, בדמעות כמעט, די, המשפחות האלה לא אכלו. חזר לבית, עזר לה, קנה, הלך, אמר לה, אבל יכולת לבד, לא, אני חושבת שגם אתה צריך לשאת פה בנטל. כאב לו. אבל תשמע מה קרה אחרי 2 או 3 שבועות, החברה הזאת שהוא מתקשרת. היא מספרת לאחד, אומרת לה, את לא מאמינה, לפני 2 שבועות היה פסח. שבוע היה פסח. שבת, פסח היה. את לא מבינה, הבן, היא מספרת לה על הבן שלהם שהוא נפל, שבר את הרגל, וגם קרה לו עוד איזה חבלה. ולא ידענו מה לעשות, לקחנו אותו בית חולים. את לא מאמינה, אני ובעלי, איזה פסח קשה, עברנו בבית חולים, הילד, ובדיקות, וצינורות, והילד לא ידעו מה יש לו, ועשיתי במוח לראות שלא נהיה נזק במוח. ואת לא מאמינה, ליל הסדר, הילדים בבית, אנחנו הבית חולים, איזה צער. אומרת לה, ורצינו לעשות מינימום סדר. הכנסנו שם למחלקה. את לא מאמינה איזו מחלקה הזאת. צלחות כמו בבית בסדר, זרוע היה שם. היה שם חילק, שמואל, היה חילק. היה שם חרוסת. ומצות עבודת יד. ומאכלים יותר טעים מה שאני מבשלת, ומנה ראשונה, מנה שנייה, וכינוע, ואגדות. והיא אומרת, סיימנו, אני ובעלי לא האמנו שיש דבר כזה בעולם, ואמרנו למארגנים, תגידו, מי זה עשה את כל זה? ואז אמרו את השם של בעלך. רציתי להגיד לך שיש לך בעל מלאך, ברוך הבא כבוד הרב. רציתי להגיד לך שיש לך בעל מלאך, זה לא בן אדם הבעלך. אין כמו בעלך בעולם. תגידי לו תודה שהוא הציל לנו את החג, את השבת, לא יודעת את מה, את הסדר הזה. ואני אומר על הסיפור הזה, שבוע שעבר הוא היה בעל לא מתחשב, בעל צריך לשאול רב מה עושים עם בעל כזה. ושמואל היום הוא נהפך למלאך. למה? כי הרגיש את הצד השני. הרגיש מה זה להיות חולה שם. היא הבינה שיש עוד צד בעולם. שהיא הייתה מאחורי השפופרת, היא לא הרגישה מה זה לעשות פסח לבד. ומי יודע כמה אנחנו שופטים כל היום אנשים ולא מבינים את הצד שלהם. מי יודע כמה. כמה זה כואב? כן, שבועון, מותר לך. למצח שלי? איך אתה רואה? נכון, משכן משה אבל כתוב, נכון, יפה שמואל, אתה זה, רוח הקודש,
ובדיוק לכן, תראו מה זה שבוע שעבר דיברנו, זה הילולה של הבבא סאלי, שעשה כך הרבה שמות בעולם. זה רק בזכות הלב שלו, הוא הבין את כולם. בבא סאלי הבין את כולם. היה רואה יהודי, הוא היה מבין אותו. אני מבין מה אתה עובר. אני לא ידון אותך, כי אני מבין מה אתה עובר. אתה יודע, רבי שמעון בעל שם טוב, הוא כל החיים שלו מדבר על אהבת ישראל. אתה יודע מה זה בעל שם טוב? אפילו פעם שמעתי, אני חושב, קראתי בספר בצור ירום של הרב יורם אברג'ל, עליו השלום. הוא כותב שהבעל שם טוב, הנשמה שלו הייתה מאוד מאוד גבוהה. כמה הייתה גבוהה? הוא אומר שהעם ישראל היו בגלות, אז אחרי התקופה של שבתאי צבי, נעשה קרע מאוד גדול בעולם, בעולם היהודי. וצריך נשמה שתבוא ותעיר את העם שנרדם. הוא אומר, אז יש בן אדם שיושן לפעמים, מעירים אותו, אי אפשר להעיר אותו. אז איך מעירים אותו? אומרים לו בשם שלו, קום יעקב, יעקב צריך לקרוא לו שהוא ישמע, הוא יתעורר. הוא אומר, רבי ישראל בעל שם טוב, הקדוש ברוך הוא שלח אותו, העם הזה היה יושן. אז כמו שאומרים להם, ישראל קום, ישראל קום, רבי ישראל בעל שם טוב. בשם של העם הזה קוראים זה רבי ישראל. הוא בא להעיר את העם הזה אחרי שהוא נרדם, מסכן, אחרי שנשבר. והוא כל החיים שלו היה דבר אחד. בוא תבין את כולם. יום אחד הוא נכנס לבית המדרש, והוא, בהשגות שהוא השיג, הוא הבין שיש כתרוג בשמיים. למה היה כתרוג? כי התלמידים שלו ניסו לחכות אותו ולדון לכף זכות כל מיני יהודים. אבל בלב שלהם, הם לא הרגישו את זה. זה בן אדם הזה קמצן, הוא בלב יודע, זה קמצן, זה לא ייתן שקל אחד לבית כנסת. זה כעסן, זה בטח מסכנה, אשתו מה עושה לה. וזה אנטיפת, זה לא טוב להיות חבר של אחד כזה, זה מה שעובר להם בלב. הוא נכנס לבית המדרש ואמר להם, אתם יודעים למה אתם דומים? אמר להם, אתם דומים לאישה שהתחתנה עם גבר אלמן עם ילדים, 8 ילדים. לקחה גבר אלמן עם 8 ילדים, הייתה אוהבת את הגבר הזה. אז ליד הגבר, היא כל הזמן הייתה מראה שהיא אוהבת את הילדים, וצוחקת איתה, מראה אהבה. אבל בלב שלה היא הייתה שונאת הילדים שנאת מוות. כלומר, ככה אתם נראים. אתם אומרים, זה צדיק, זה ככה, זה ככה, בלב שלכם, אתם שונאים אותם שנאת מוות. ואני רבי ישראל אמר להם, אבל אני ישראל אומר שעם ישראל זה עם רחום וחנון. שעם ישראל זה עם יפה וטוב. זה עם שלומד תורה ועבר בסבל בגלות ועדיין עומד באמונה שלו. עד שנתבטא לכתרוג. זה מה שהשם רוצה. רגע שמואל, אני איתך. רגע. אתה יודע משהו רבי יתרו? תשמע, אני פעם עזרתי, השתדלתי לעזור לאיזה מישהו, תבעו אותו בבית משפט. אז הלכתי איתו. מסכן, נכנסתי איתו שם לבית המשפט. עכשיו, עד שמגיע המשפט, אתה יודע, זה שם בית משפט, מאשרים להם, אתה יכול לראות משפטים אחד אחרי השני, מי שעובר שם אתה בתור, ואתה רואה, סנגור, קטגור, תובע, נתבע. ועד שהגיע המשפט שלו, ישבתי שם, אני רואה סנגור, רואה קטגור, ואני רואה בלב שלי תמיד, אני אומר, יאללה, שהסנגור ינצח. נו, יאללה, תגיד איזה טענה, תוציא אותו את המסכן הזה. עוד משפט, יאללה, הסנגור, נו, יאללה, תגיד, רק שלא יפיל אותו הקטגור. כל הזמן הלב רוצה שהסניגור ינצח, שהקטגור ייפול. ואני מאמין באמונה שלמה שזה מה שהקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו. תהיה הסניגור שלי. אני אשאיר אותך, אני תמיד ארצה שאתה תנצח. שאתה תישאר על הרגליים כי אתה סניגור טוב. אל תהיה קטגור. קטגור, יאללה, תעביר אותו. סניגור, כיף לראות סניגור, אני אשאיר אותך. אני אחזור לך. תהיה בצד של הטובים, תסנגר על אשתך. סנגר גם על אמא שלך. על הבת שלך. על הספסל, הוא שיושב לידך בספסל בית הכנסת. אנחנו לא מבינים, באמת בזה אני אסיים, אנחנו לא מבינים מה זה יהודי, תאמינו לי. היה שהבעל שם טוב אמר שאנחנו לא מבינים, אנחנו באמת לא מבינים. אתה רוצה לשמוע מה זה יהודי? אני אספר לך סיפור קצר, שמעון פה ממוסיוף. יש בחור, לפעמים בא לפה יום ראשון. אחרי שנה אמר לי, הרב, אני מתחתן. הייתי שמח, מתחתן שמואל, אפרים, שמחה גדולה. ואיך שמחתי איתו?
אמרתי לו, מתי אתה מתחתן? בא לי, אני מקווה עוד חצי שנה. אמרתי לו, תקשיב, אהוב שלי, אני אומר לך משהו רק. באמת? תשתדל להתחתן כמה שיותר מהר. יש ניסיונות, זה לא קל. אתה רווק, שחלילה לא תמעד. כל הזוגות ששמרו על עצמם יפה הצליחו, ככה זה, ככה אמר החזון איש. שמרו על עצמם יפה בשידוכים, הבית שלהם עלה יפה. זה ניסיון, תשמעו על עצמך. אתה יודע מה הוא אמר לי? הוא אמר לי, הרב, אם זה מה שמדיק אותך, תדאג. אני אמרתי לקדוש ברוך הוא, ריבונו של העולם, תראה איזה בחור, אני חושב שהוא מסתובב פעמים ברחוב בלי כיפה אפילו. הוא אמר, ריבונו של העולם, אם חלילה אני לא אשמור על עצמי, אני מבקש לך, אם חלילה אני טעה ואני לא אשמור על עצמי, תשאיר אותי רווק כל החיים. איזה מילים. אתה שמעת, יש לך בשימון? לא לומד בכולל. לא בישיבה. הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אם אני אעשה לך את הצער הזה, אני רוצה שיהיה רווק כל החיים. תעניש אותי על זה, לא. לא רוצה לעשות לך את הצער הזה. אני לא אצער אותך. זה יהודי פשוט, פה יושב לך על הספסלים. יהודים זה יהלומים. הנה, כן רבי שמואל. מה אמרתי? שמואל, תגיד לו שמואל, שמואל. אה? חרש? נו, תגיד אתה, לא יודע. יגע בו, יגע בו זה. ואם אין לו ידיים, נו? ברגליים. אתה תענוג אתה, יפה. ידידים אהובים שלי, רק שנוהב, ונבין, ונשמח. מתחתן עוד מעט, הנה צ'יק צ'ק. כן, בעזרת השם, כל הרווקים חתנים בקרוב, ברוך ה' לעולם. אמן ואמן, חזקים וברוכים. יופי אתם. בעזרת השם, אמן. אתה רואה? מה יעבר? מה יעבר? שמואל? לחומר ריזור, לא? אלוף, אלוף. يا حبيبي سيح بقول سيح بقول